שלום, כאן גלינה. אני רוצה להציג לכם את הכלי שממש עוזר לשמאים איך לעשות מדידה בתוך ה-PDF. אז קודם כל יש כלי שנקרא Measure, והטול שלו נראה ככה, הפאנל שלו נראה ככה. אני רוצה קודם כל לקייל את הסרגל שלי. אז יש לי פה למשל 4.32 מטר. אני עושה מדידה. ויוצא ש-4.20 סנטימטר זה 4.32 מטר. אני צריך ללחוץ, אוקיי. ואז אני לוחצת עם מקש ימני בעכבר, ואני צריכה לבחור Change Scale Ratio, ואני כותבת 4.2, הם בעצם 4.32 ומשנה למטרים. עכשיו אני עושה איזושהי בדיקה בשביל לראות שבאמת לא טעיתי במידות. אני מודדת משהו אחר. טוב, אפשר לראות שזה די מדויק. אוקיי, עכשיו נעבור למלאכת מדידת השטח. אני בוחרת בעצם מדידת שטח ומסמנת מה אני רוצה למדוד. מה שאתם רואים, השטח פה הוא ממש לא רגולרי, ואם מודדים את זה ידנית זה מאוד מאתגר. אבל תכף תראו שכשמודדים עם הכלי הזה, הנה, כשאני רוצה לסגור את העיגול, לסגור בעצם, זה מופיע לי סימן כזה של עיגול. זה סוגר לי את הצורה. וזה מוכן. הנה. אני רואה שיש לי פה 80 מטר מרובע.